של אחי, זיכרונו לברכה, שם יקום דבור, שנפל במלחמה האחרונה, הרוג המאה העשרים, הרוג האחרון של המלחמה, ו... שכנראה לא במקרה, לא שאני שמח שבאמת מי שכתב את המגילת חנוכה, אז היה גם המורה שלו וביקש לחבר אותו ולחזיק אותו, לכרוך אותו יחד עם הסיפור של המכבים, כיוון שבאמת הדמות של אדם שמצליח באמת לחבר לא בצורה סינתטית מלאכותית, דגל וכיפה, כלומר תורה ועבודה, משהו שהוא באמת לפעמים נראה קצת החלטתי, או להחליט משהו, אלא משהו מאוד אחדותי, שממש מחבר את זה מתוך רק טירת שמיים, ומתוך כך כל אחד יפעל בדרכים שלו, בכישורים שלו, בכישרונות שלו. רק כדוגמה, נעמחיש, שכבר הוא היה רב סרן בסיירת מטכ"ל, אז הוא חזר לבקר בלי במכינה איפה שהוא למד, והוא מאוד התפלא שהרמים כאילו באים כאילו לראות אותו, לדבר איתו. הוא אמר לי, אני חושב שאני לא אעזור לשם יותר. אמרתי לו, למה? אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, מה אני יותר טוב מטבח בצהר? כאילו, מה עם קווים? זה כבוד תורה, מה אני... כאילו, אני לא עושה מה שצריך, מה שלמדתי אני עושה. אני חושב שאני לא מגיע לי שום דבר. היכולת באמת שאדם ידע שאל תחזיק תורה עצמך, כי כך נוצר אותו, ולא משנה אם למדת תורה הרבה, או למדת דברים אחרים הרבה, אבל זה מה שעשה אותי, הקדוש ברוך הוא. למה לייחס לעצמי את המיומנויות והכישורים. ומתברר שהדבר שבאמת הוא הצליח בצורה מדהימה להצניע, זה את הצניעות שלו. וזה כי לא בלט שהוא ענב ושהוא צנוע, הוא הנראה האדם הכי רגיל שיכול להיות. זו חוכמה מאוד גדולה שאדם מצליח לראות מאוד רגיל בצד החיצוני, ששום דבר לא בולט ואף אחד לא יכול לחשוד בו שהוא צדיק. ואתם מסתכלים על פריה, או תשחק ליום האחרון, כשאדם מגיע ליום האחרון ומסתכלים אחורה, אומרים, תשמע, כשעוקבים אחריו, אז באמת הוא היה צדיק, אבל תוך כדי אף אחד לא שם לב לזה. ואני אפתח בצדיק הזה, ברעיון של הצדיק. כתוב פסוק בזכריה, פרק י"ג, פסוק ט', פרק ט', פסוק י"ג. ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון וסמתיך כחרב גיבור. שאת האמת נסביר, ציון זה גמת יוסף. ובעצם, מציון בכלל יופי אלוהי יופיע. ויוסף שלנו, הצדיק, זה גם יופי וגם חוכמה מאוד גדולה. והנביא מנבא שעתיד לבוא, ציון יתגבר על יוון. יוון זה אותיות נוי. ציון זה צדיק יוון. כלומר, כשמקדימים את הראשית חוכמה, יראת השם, את הצדיקות, את המסירות נפש, את החלום, את החזון, לנוי, ליוון, יש משמעות ליפת אלוקים, ליפת וישקול בעול השם, יש משמעות ליופי. והחוכמה, אבל אם העירה קודמת לו, אם אנחנו מחוברים לצדיק, אז לציון, אבל אם לאט לאט הצדיק הזה, שהיא הראשית, היא היסוד, כל כולה מסירות נפש על בורא עולם, כל כולה בנתינה, כל כולה לא מייחסת לעצמה שום דבר, אז היא מתמסמסת, ואז חס וחלילה נשאר מציון, המפעל הציוני, כשהצדיק מסתלקת, לא עלינו. ולימנו עליה מאוד חשוב, אני יודע, ביחידה הזו שהוא היה, הוא היה מדבר על זה המון, במיוחד במלחמה האחרונה, להסביר לאנשים, ואני יודע שהיום, כשאני בא ומעביר שיחות בסרט מטכ"ל, כי נוצר איזשהו חלל, בעקבות הנפילה שלו כחלל, וזה מחולל, אין שום ספק שזה עושה אצלה משהו, אז קורא לי להעביר שיחות לפני חגים, לפני מועדים, קצת לדבר על מה קורה ביהדות. למה היה ברור שהלוחם בידיעה של ימינו זה מי שיהיה החולם בימינו. אנחנו רואים, פרשת השבוע הקודמת ותחילת פרשת השבוע הקרובה אלינו, הכל מתעסק עם חלומות. חלומות של יוסף, סוף פרשה, חלומות של שר העובדים, שר המשקים, וחלומותיו של פרעה. מי שנראה לנו לכאורה הזוי וחי את דמיונות הלילה, שהוא נראה בכלל מישהו שהוא תלוש ולא מציאותי, הוא יהיה המושל בכל ארץ מצרים. הוא ימלוך, הוא ידיג, הוא יהיה המוביל. דווקא מי שנראה לכאורה בכלל לא מקורקם, זה לא מה שהוא חולה בלילה, לא זמן. זה דמיון. לא, זה בדיוק הפוך.
מי שיהיה עם אמונה יתרה, והגמרא אומרת, מסרת תמיד כ"ח, לעולם יחזיק אדם באמונה יתרה. מי שיש לו אמונה שהיא לא אמונה המצוצרת שאנחנו חווים אותה, יוכל לנהל את המציאות בעובד אחרת לגמרי. מי שעורב למשהו, שיש לו ציפייה למשהו שישה ביחס לעתיד, יכול להיות רגוע בעובד. ומי שגורר גורר, זאת אומרתיות, ומי שיש תפיסה ביחס לעתיד, הוא יכול גם ללחום בענק. ובראש ובראשונה, הלחימה היא לפני שם, שם. וזה הרבה יותר מסובך, הרבה יותר מורכב, 24 שעות. ולימר לזה היה מאוד ברור. בשנים האחרונות במיוחד, נתנו למשפחה הזאת איזושהי הצצה, לדוגמה, במשרד שהוא, יותר נכון, ביחידה שהוא הקים. הוא גמר לימודי משפטים, וביקשו ממנו להקים יחידה בתוך סיירת מטכ"ל, יחידה מאוד חשאית, מאוד חסויה. גם בתוך סיירת מטכ"ל, נתנו לאנשים להיכנס לשם, גם דרגות רבי סרנים. אם אתה לא שוסים, כלומר לא שומר סוד, ויש לך בגלל שייכות ליחידה, אתה לא נכנס. זה מגודר, זה ממודר. ולנו, למשפחה, נתנו לעשות איזושהי הצצה להבין מה הוא עשה שם. אני רק מתאר לכם, לא הכל, רק להמחיש לכם למה זאת הדעת הענקית, להבין שהוא היה בתוך יחידה. אני לא שמעתי במשך 17 שנים שהוא היה שם, אבל מה הוא עושה בכלל, מה הוא עושה בזה? אפילו דברים שהם טריוויאליים, אפילו חירניקים, אנשים שכן מתעסקים בלחימה, ניווטים, אף פעם סיפר כלום, זה לא... אבל לא כי זה סוד, כי אין איזה שום עניין, כאילו, מה צריך... אין מה לספר, אין כלום. ומתברר שבאמת הוא לא יחזיק, הוא עשה המון דברים מאוד מאוד מאוד, אפשר להגיד, חוד החנית, המודיעינית, החודרת עמוק לתוך האויב, הוא היה שם. רק כדי להמחיש לכם, ראש אמ"ן אמר לנו, שכל שלושה שבועות היה נפגש עם רמטכ"ל, שר הביטחון, ראש אמ"ן, סגנו והמזכיר הצבאי של ראש הממשלה, והוא אומר את אחיכם, עמנו, אמנם הוא היה בדרגת סגן אלוף בלבד, אבל היכולות שלו, והמיומנויות שלו, והידיעות שלו, מבחינת סקירה ביטחונית של שטח האויב, אם היו עם השלכות של חטיבות שלמות שנכנסות או לא נכנסות. ומה שאנחנו, זה מה ששמענו בראש אמ"ן. ואני אומר, נחזור ליחידה איך שביקרנו, כשנתנו לנו את האפשרות להיכנס, זה היה כאילו תלוש, פלנטה אחרת לגמרי. ראיתי מעולם אחר, לא שייכת לארץ ישראל. אם זה מרומז לכם משהו. משרד לא נראה בארץ, פלנטה שלמה, כלומר, משרדים שלמים, יחידה שלמה שנראית לא כאן, והם חיו במשך שנים, חיו שם. זה לא לחינם שזה אחר לחיידים כל הנופלים וכל מערכות צה"ל, שאסור לפרסם את התמונה שלו, כיוון שהפנים האלה, כמו שאנחנו הכרנו אותם, הם היו מוכרים לאויב, אבל כאחד משלהם. גם אמרו לראות איזשהו מקצוע שהוא עשה. בכלל כולנו, שומעים אותו מדבר בשפה שאני לא שמעתי ממנו במשך כל השנים, אפילו פליטת פה בסביבות הזרוחית וצרפתית ובעברית שדיברנו בבק, אבל ככה, כלום מילה אחת, לא נפלטה מאחור. ומתברר באו שני פרופסורים מהאוניברסיטה העברית, שאמרו, הכשרנו אותו במשך שמונה שנים, והבן איתן כולנו, כלומר הוא היה אוטודידקט, כלומר מבין שאף אחד לא למד אותם בערבית, ואנחנו, אני לא ידעתי שידבר מילה אחת. הבנו קצת עם השנים שכנראה הוא שלח ליחידה, אבל לאט שהוא היה המומחה בידיעה בשפות, והם אמרו, אנחנו עם כל הכאב ותחושת ההזדהות, עם האובדן האישי שלכם, אנחנו חייבים להגיד לכם, ברמה הלאומית, אין לנו עוד אחד כזה. גם אמר לי המפקד של הסיירת, אומר, כן, זה כשהוא נחת, כל היחידות המקבילות כאלה שמתעסקים עם האויב בפנים, אמרו, נפל לנו אחד. כי מתברר שהוא באמת היה יועץ של המסתערבים של הגדעונים, בעזה, ואלה שבצפון, בחתמה ומנשה, הוא היה כבר מסתובב הרבה מעבר לסיירת מטכ"ל. כל זה מילה אחת. מה שאני מכיר אותו, לבוש כמו שאנחנו לבושים, אני לא ראיתי אותו כמעט עם מדים, כן, אני ראיתי אותו עם מדים. אולי עם מדים פעם אחת, בדיוק, אני ראיתי אותו גם, אולי אני צורות עם מדים, אבל עם דרגות ראית? אף פעם. לא במיזה. זה במיזה כמו שאני משתמש בזה. היה צריך באמת את דרגות לא. אבל ככה באופן כללי, אז היה אצלו עניין עקרוני שהוא לא מסתובב עם דרכו כדי לאפשר לאנשים להיכנס להקשבה ולשחרור ושאף אחד לא... כשהיה צריך את זה, כמו בגלעד שליט, הוא היה אחד אחד הראשונים שהוא קופץ למערכה עם היחידה, אבל הראשון שהתייצב זה היה הוא. הגיע לעובדה, משהו שייך למודיעין, והיה סגן צעיר שהיה שם קב"ט, שהיה שם בחמ"ל, אומר לו, מי אתה, מה אתה רוצה?
זה היה כאילו, הוא היה קצת מת, אבל הוא שני של ידיע שנחטף חיה, ואז הוא אומר, אני מהמוקפצים של היחידה, כאילו באתי. הוא אומר, תעוף מכאן, תלבש מדהים. זה, טוב, הוא עושה משהו, אמר, לא הולך, תלבש מדהים, אבל הוא לא לבש את הדרגות סגן. והוא חוזר אליו, ואז הוא היה בסדר. הוא חוזר אליו, והוא רואה שהדברים מזזים, אז לא הייתה לו ברירה, הוא חזר לחדר, לבש את הדרגות. הוא ראה דבר כזה, הוא נכנס ללחץ. התחיל להגיד הקצינים, בטח הוא במקום ביל. מה קרה לך? אתה לא מכיר את אימא ואלמור? אין לו בכלל עניין בזה, זה לא... אתה צדקת על 100%, הוא היה צריך לגבוש את המדים. וזה בסדר גמור.